קשור התרגיל, 10 ועוד 1 שווה 12. איך יכול להיות? לאיזה אירוע זה קשור? א', פילוג הממלכה. ב', ברכת יעקב לבניו, 12 שבטים. ס', המסע ומתן של אברהם לקניית מערת המכפלה. חבר'ה, תנו לי תשובה. קדימה, A, B או C. A, B או C, A, B או C, A, B או C. אתם לא צריכים לעמוד, המערכת קולטת. התשובה היא? אוקיי. כל הכבוד. נכון, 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 נכון. נכון מאוד. נכון מאוד. עם ישראל שנשאל על הרפואה הציבורית צריך לדעת שאנו הופכים למשענת קנה רצוץ. על מי בתנ״ך נאמרה המטאפורה המצוינת? A. מצרים. B. אשור. C. בבל. צאו לדרך. מה התשובה? כן מאוד. כל הכבוד. מצרים משענת קנה רצוץ.
האירועים הוא עלום בהצגה. אתם בטוחים? עץ הדעת, תאי נרד, למח, צאו לדרך. מה הסדר הנכון של האירועים? והתשובה היא? מה, אתם בטוחים? סי, אוקיי. יפה מאוד. י"א 12, אתם יכולים לייצר פה מפה. י"א 16, כל הכבוד. התחלתם נמוך, תראו לאן הגעתי. איזה יופי. י"א 14, יפה מאוד. עין תחת עין. בי. אך בימיך לא אעשנה, מיד בנך אקראנה. סי. יכרת תיכרת הנפש ההיא. אין אחרי תיכרת. תחילה. אחרי תיכרת הנפש ההיא. מה אתם רואים? אתה בטוח? תאחס? בואו נראה את התשובות שלכם. בואו נראה מה יש לנו פה. צאו לדרך. A, B או C. אתם 8 שניות. בואו נראה. מה אתם אומרים? מה התשובה? במקום הראשון, י"א 5. כל הכבוד, י"א 5. במקום השני, צמודים י"א 2 וי"א 6. 33 נקודות. ולאחר מכן, י"א 4.